שיעור פרשה כפשוטה, פרשת כי תבוא. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה. אומר רש"י שעם ישראל התחייב בביקורים רק לאחר שהם כבשו את הארץ וירשו אותה. כן, יש מצוות שעם ישראל הצטווה בהם מיד בכניסה לארץ, ויש מצוות שהם רק אחרי ירושה. זאת אומרת, אחרי שהם הורישו את הגויים וחילקו את הארץ בעצם לנחלה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת ותנה, והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. כן, אז מצוות הבאת ביקורים. חז"ל אומרים פה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה. האמת שבפשט זה נראה שכל פרי חייב בביקורים. כל פרי שהוא מתבקר בהתחלה שלו, הפירות הראשונים. אבל רש"י כאן אומר בשם חז"ל, מראשית ולא כל ראשית, שרק שבעת המינים בעצם חייבים בביקורים. ולקחת מראשית כל פרי אדמה אשר תביא מארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת ותנה. תנה זה סל. התרגום פה אומר פה, ותשווה בסלה. כן, הוא תשווה בסלה, תשים את זה בתוך סל. והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. ללכת לירושלים, לבית המקדש. בכל ספר דברים לא מופיע השם ירושלים. כתוב תמיד, המקום אשר יבחר השם, המקום אשר יבחר השם. כן, ואחר כך זה התגלה בנבואה לדוד ולשלמה. שמואל גילה את זה. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. חז"ל כאן אומרים יסוד חשוב. אין לך אל הכהן שבימיך. הרבה פעמים אנחנו, יש לנו איזו נטייה לחשוב שאומרים לנו לך לתלמיד חכם או לרב. אז אומרים, טוב, פעם היה רבנים, פעם היה תלמידי חכמים, פעם היה כהנים גדולים. האמת שכהנים גדולים זה באמת רק פעם, לצערנו, מאז החורבן. אבל יש נטייה כזאת לחשוב שהעבר היה יותר טוב, וחז"ל כל הזמן מרגישים, אין לך אל הכהן שבימיך, אין לך אל התלמיד חכם שבימיך. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו, הגעתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו, לתת לנו. זאת אומרת, כשמביאים את הביקורים, יש מה שנקרא מקרא ביקורים. והאמת שכל העניין הזה של ביקורים, צריך לומר, רש"י פה במילה אחת מכניס לנו את כל הנקודה המרכזית של ביקורים ואומר, לומר שאינך כפוי טובה. ככה רש"י אומר כאן, במקרא ביקורים, ואמרת אליו, שאינך כפוי טובה. אדם יכול לחשוב שהפירות שיוצאים לו מהשדה זה הכל בכוחו. הוא חרש, הוא זרע, הוא עבד קשה, השקע, השקיע עד שיצאו הפירות, וזה הכל בזכותו. אז כאן התורה מלמד אותנו לדעת להכיר טובה, לא לכפות את הטובה. לכפות זה לחפות, מחופה, לחסות. לא לחסות את הטובה, כמו שאנחנו בדרך כלל רואים את החצי כוס החסרה ולא את החצי כוס המלאה. תראה את החצי כוס המלאה, תראה מי נתן לך את הפירות. המקרא ביקורים גם מחזיר אותנו מאוד מאוד להיסטוריה. מאיפה באת? אם הקדוש ברוך הוא היה מציל אותנו ממצרים, ולא מציל אותנו מכל הגויים שרצו להרוג אותנו, לא היה לנו את הפירות האלה. אז צריך בכל דבר קטן להכיר טובה. הפירות הראשונים זה הדבר הכי משמח, הכי משמעותי. צריך לדעת למי מגיע הברכה הזאת. ואמרת אליו, הגעתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ, אני מודע לזה שאני צריך להודות להשם, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו, ולקח הכהן התמר מידיך, והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. כן, הכהן מניף את הביקורים, יש פה אפילו שתי ענפות, והענפה של הביקורים היא נעשית כשהידיים של הכהן על הסל, והידיים של הבעלים מתחת הידיים של הכהן, הם מניפים את זה בעצם ביחד. וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, כאן זה ממש המקרא ביקורים, וענית ואמרת. מעניין, על המילה וענית אומרים חז"ל שצריך להרים את הכל. בסדר? המילה וענית, לענות זה בכל. יש פה בפשטנים שאומרים וענית, לענות בדרך כלל זה על שאלה, זה תשובה על שאלה. אז יש פה בפשטנים שאומרים שכביכול הכהן שואל אותך למה באת, למה הבאת את הפירות האלה, ואז אתה עונה לו, כן, בן אדם בא לבית המקדש עם פירות, מה שואלים אותו, מה הסיפור של הפירות האלה? וענית ואמרת זה בעצם תשובה לשאלה של הכהן.
אבל חז"ל אומרים שוענית ואמרת זה לא שענית זה לא תשובה לשאלה, אלא זה פשוט להגיד שצריך להגיד את זה בקול רם. מעניין שבחסידות כתוב וענית מלשון עניות. זאת אומרת שאדם במקרה ביקורים הזה צריך להניח את עצמו. כן? וענית ואמרת, אני מבין שזה לא ממני. מעניין שהחז"ל והפירוש של החסידות כאן זה כאילו הפוך, כביכול. חז"ל אומרים להרים את הכל, זה כאילו עוצמה, ומה שאמרתי, ההסברים שמביאים בחסידות של וענית מלשון עניות, זה כאילו ענווה כזאת. מעניין איך שני הדברים האלה, אבל אפשר להגיד שזה מתחבר ביחד. אדם שמודע שהוא כלום, אז הוא יכול לצעוק. כן, הוא מתמלא גבורה ומתמלא מתוך ההכרה שהוא בעצם שום דבר מעצמו, אלא רק בכוחו של השם, אז הוא יכול גם לצעוק את זה בקול גדול. כן, הצעקה פה זה לא איזה גבורה שלו, אלא הוא מתמלא בגבורה של הקדוש ברוך הוא. וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי, וארד מצרימה והגורשם ממתי מעט. זה כאילו סיפור של ההיסטוריה, אנחנו מכירים את זה מהאגדה של פסח. מה זה ארמי עובד אבי? אז גם התרגום וגם רש"י, לבן הרמה, אומר התרגום, בא לעבדה ית אבא. ארמי עובד אבי, עובד זה מלשון להעביד. ארמי רצה להעביד את אבי. לבן הארמי רצה להרוג את יעקב. לא הלך לו. ארמי עובד אבי, מה זה וירד מצרימה? אז היה לנו סיפור עם לבן. אחרי זה יעקב ברח מלבן, בא הנה לארץ, הקים את המשפחה שלו, ובסוף ירדנו מצרימה. וגם שם רצו להרוג אותנו, אומר רש"י. ויגור שם במתי מעט, ולשם לגוי גדול עצוב ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. המצרים גם רצו להרוג אותנו, וניצק לדנו אלוותינו, ושמענו את קולנו, וירת עוניינו, ותעמלנו, ותלחצנו, ויוצאנו המצרים ביד חזקה וזמן טוב, ובמורה גדול, ובאותות ובמופתים. והביאנו למקום הזה, ויתנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה. בן אדם סוקר בצורה קצרה את ההיסטוריה. כשאתה מגדיל את הפרספקטיבה, אתה מאוד מודע לחסדי השם. כשאתה מסתכל בקטן, אתה יכול לחשוב שזה אתה. כשאתה מסתכל בגדול, וואו, אני חלק מהיסטוריה ענקית. הקדוש ברוך הוא הציל אותי מלבן, הוציא אותי ממצרים וכו'. זה חז"ל, רש"י, תרגום. אבל יש פה פשטנים שאומרים, ארמי עובד אבי. מה זה ארמי עובד אבי? ארמי עובד היה אבי. ומדובר פה על אברהם אבינו. אברהם אבינו נולד בארם, והוא היה עובד, הוא עבד מדרכו, אמרו לו, לך לך מארצך, מלותך מבית אביך. הוא נדד בכל העולם. ואחרי זה העם שלנו ירד מצרימה, וגם שם הוא היה גר. בסדר? אנחנו כאילו תמיד היינו גרים, לא הייתה לנו אדמה. ועכשיו יש לי אדמה, ואני יודע להודות להשם, אני כבר לא מטלטל, לא נבנד, כמו שאברהם אבינו היה נבנד. הוא בן על הארץ, והיה רעב, והוא ירד, ועלה, וחזר, וכל הזמן היה נבנד, ולא כמו עם ישראל שכל הזמן ירד מצרימה, ויעקב, יש לנו אדמה ואנחנו מודים על זה להשם. ויראו אותנו, כן, מסבירים גם בחסידות שיש ויראו לנו, שזה לעשות רע קטן, ויש ויראו אותנו, שהפכו אותנו להיות רעים, שזה רע גדול, שעושים לך הרבה רע, אתה הופך להיות רע. ויראו אותנו המצרים ויענונו ויתנו לנו מה קשה, ונצעק. כן, וכולי וכולי, כמו שקראנו קודם, והביאנו למקום הזה, אומרים חז"ל, זה בית המקדש, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ועתה הנבאתי את ראשית פרי האדמה, והנחתו לפני אדוני אלוהיך. חז"ל אומרים שהוא עוד פעם נוטל, אחרי הנפת הכהן, והוא נוטל את זה עוד פעם, וחוזר ומניף, מניפים פעמיים את הביקורים. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. מה זה ושמחת בכל הטוב? אחרי שאתה מגדיל את חסדי השם, אז אתה הופך להיות שמח בצורה הרבה יותר מעמיקה. זה לא משהו נקודתי, יצא לך איזה פרי. יופי, יש לי פרי לאכול. אתה מסתכל על כל ההיסטוריה, כמה עם ישראל היה נעב ונעד, ועכשיו יש לו אדמה וזה, אז אתה באמת יודע הרבה יותר לשבח ולשמוח. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך ולביתך, אתה והלוי. מתי לווים מביא ביקורים? ללווים אין אדמה. אז רש"י אומר שיש להם ערים. ללווים היו ערים, 42 ערים. ובערים האלה, אם הם שתלו עצים והיה להם פירות, הם צריכים להביא ביקורים. והגר אשר בקרבך. לגבי גר, חז"ל אומרים שהוא יכול להביא ביקורים, אבל לא לקרות מקרא ביקורים. כתוב כאן את האדמה שנתת לנו, והגרים לא ירשו אדמה פה בארץ ישראל.
יש לנו עכשיו פרשייה חדשה פה, פרשיית ביאור מעשרות. נגיד את זה בקצרה ואז נקרא את הפסוקים בפנים. אדם צריך להפריש מעשרות שונים, כל מיני מעשרות, ראשון, שני, אני, כמובן תרומה, ביקורים, את כל הדברים האלה צריך להפריש מהפירות או מהתבואה לפני שהוא אוכל, אבל הוא לא חייב לתת את זה עכשיו לכהן, לעני, ללוי, הוא יכול לשים את זה בצד, להפסן את זה בבוידר, ולחכות שיבוא אליו כהן, אני, לוי, כל מי שצריך לתת לו את התרומות ומעשרות. אבל לאחר 3 שנים, יותר נכון בפסח של השנה הרביעית לשמיטה, אדם צריך לעשות אישור קו, וגם את המעשרות שהוא שמר אצלו בבית, הוא צריך לתת אותם לבעליהם. כלומר, אסור להשעות אותם יותר מזה, ואת צריך גם להתוודות, וידוי מעשרות. כי תחלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית שנת המעשר. למה השנה השלישית היא שנת המעשר? בשנה הראשונה והשנייה יש מעשר ראשון ומעשר שני. ובשנה השלישית, במקום מעשר שני, יש מעשר עני. אז השנה השלישית היא שנת מעשר אחד מהמעשרות שנהגו קודם. מהמעשר ראשון ושני שנהגו בשנה הראשונה, נשאר רק אחד, שזה מעשר ראשון, ועליו מוסיפים מעשר עני. אז כי תחלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית שנת המעשר, אומרים חזן, מתי אתה מחלה? מתי אתה גומר להפריש תרומות ומעשרות לשנה השלישית? רק בפסח של השנה הרביעית. כן, פירות שגדו בשנה השלישית, הם מתייבשים בשדה, ועד שהם נלקטים הביתה, זה כבר פסח של השנה הרביעית. ואז יש וידוי מעשרות, מאוד דומה לביקורים. כשאתה מביא את הביקורים ואז קורא מקרא ביקורים, גם פה אתה נותן את המעשרות, ואז אומר וידוי מעשרות. ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ביארתי הקודש מן הבית. כן, את כל התרומות ומעשרות, וגם נתתיו ללוי, אם זה מעשר ראשון, לגר, ליתום ולאלמנה, אם זה מעשר עני. חז"ל, וגם מרבים פה תרומה וביקורים, הם מרבים פה את כל התרומות ומעשרות. ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. כן, אומרים חז"ל, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי, אז לא עברתי על מצוותיך, בענייני הפרשת תרומות ומעשרות, לא הפרשתי ממין על שאינו מינו, כן, אפשר להפריש ממלפפון קצת יותר, גם על העגבניה, שתי מינים שונים, ולא מן החדש על הישן, אפשר משנה אחת על שנה שנייה, ולא שכחתי מלברכך עליו. פה אני חייב להתעכב רגע. חז"ל אומרים, לא שכחתי מלברך. הפשט, לא שכחתי לברך על הפרשת תרומות ומעשרות, אבל אז יוצא משהו מוזר. אנחנו יודעים שהברכה להפרשת תרומות ומעשרות זה דרבנן, כמו כמעט כל הברכות, חוץ מברכת המזון. אז מה זה לא שכחתי לברך? אז מסבירים שלא שכחתי לברך זה לא את הברכה ברוך אתה השם, אלא לא שכחתי להודות. אמרנו, ושמחת בכל הטוב. להודות להשם, להגיד תודה רבה, זה דאורייתא. הרבה פעמים אני אומר, כשאני נותן אוכל או מכבד לאנשים שהם אינם שומרי תורה ומצוות, אז להגיד להם לברך לא תמיד זה נעים, אבל להגיד, תגיד תודה לריבונו של עולם, תגיד תודה רבה. יכול להיות שזה דאורייתא. תגיד תודה, תשבח את השם. האמת שזה גם משהו שנהוג אפילו אצל הגויים. יש מין רצון טבעי כזה להודות לריבונו של עולם על השפע ועל הטוב שהוא נתן לנו. ממשיכים בוידוי מעשרות, לא אכלתי ועוני ממנו ולא ביארתי ממנו בטמא ולא נתתי ממנו למת. מה זה לא אכלתי ועוני ממנו? לא אכלתי ממנו בענינות. זאת אומרת, אדם שמתו מוטל לפניו, אסור לו לאכול מעשר שני ונטע רווי. אילו חלק מהתרומות ומעשרות אסור לאכול בענינות. ולא ויארתי ממנו בטמא, לא אכלתי ממנו כשהייתי טמא. חז"ל מוסיפים, גם כשהוא היה טמא לא אכלתי ממנו, כן? אסור לאדם טמא לאכול תרומות ומעשרות, ואסור לאדם טהור לאכול תרומות ומעשרות טמאות. צריך לשרוף אותם. ולא נתתי ממנו למת, שמעתי בקול אדוני אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. מה זה לא נתתי ממנו למת? אומרים חז"ל, לא עשיתי ממנו ארון ותכריכים. כאילו, זה קצת קשה, כל הפרשנים פה מתקשים בזה. למה שבן אדם ייתן מפירות מעשר שני למת? צריך לאכול את זה. או לפדות את זה על כסף, ואז עם הכסף לאכול. אז חלק מסבירים פה שיש איזה הווה אמינא שעם הפירות מעשר שני אפשר לקנות, למכור אותם ולקנות מהם, כאילו, סתם ככה להשתמש בהם לדברים, ודאי שלא, אנשים יאכלו את זה, כאילו, לא ישתמשו בזה לדברים אחרים. אבל יש איזו תחושה שאם נמכור את זה ונקנה עם זה תכריכים למת, לעשות עם זה מצוות, אולי למת מצווה שאין לו, אז זה כאילו מותר, אז גם על זה מתוודים שלא. הרמב״ם אומר שלא נתתי ממנו למת, הכוונה
מותר להוציא את הכסף של פירות מעשר שני רק לאכילה, לשתייה, לשיחה. וכל דבר אחר זה כאילו לתת למת, זה כאילו להרוג את זה. אז הכוונה זה לא השתמשתי ממנו לדברים שהם לא אכילה ושתייה, כאילו לא הרגתי את הפירות האלה. עד עכשיו זה לא, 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 ועכשיו זה החיובי. שמעתי בקול אדוני אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. יש פה חז"ל מדהים. שמחתי ושימחתי בו. איזה ביטוי יפה. שמחתי ושימחתי. נתתי את זה לעניים, נתתי את זה לאנשים שצריכים לאכול. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? לשמוח ולשמח. ואז מגיע הפסוקים הכל כך יפים האלה. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. וברך את עמך את ישראל ואת האדמה שנתת לנו. אומרים חז"ל, עשינו מה שגזרת עלינו, תעשה עכשיו מה ש... איך חז"ל, איך הביטוי? עשינו מה שגזרת עלינו, עשה אתה מה שעליך לעשות. אנחנו עשינו את שלנו, תעשה עכשיו את שלך. מה? ברך את עמך את ישראל ואת האדמה שנתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. חז"ל אומרים, עשר בשביל שתתעשר. זה אחד הדברים שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא. ובחנוני נא בזאת, אומר הנביא. אז גם כאן רואים שמיד אחרי שאדם מפריש תרומות ומעשרות, הוא מתפלל להשם שייתן לו באמת שפע. שלישי, היום הזה, אדוני אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים. מה זה היום הזה? אז חז"ל אומרים, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. אל תגיד, הוא ציווה אותי פעם, להיות ישן, היום הזה. כל יום יהיו בעיניך כחדשים. היום הזה אדוני אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. יש כאלה שמסבירים, היום הזה פה משה רבנו מסיים את החזרה שלו על התורה, את משנה תורה, את כל המצוות שהוא רצה להגיד, עכשיו מתחיל שלב הסיכומים. אז היום הזה, אחרי ששמעת את כל התורה, את כל המצוות, היום הזה אדוני אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. את אדוני האמרת היום להיות לך לאלוהים וללכת דרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ונשמע בקולו, ואדוני האמירך היום, אז אתה האמרת את השם, והשם האמירך. המילה הזאת, אין לה עוד מקבילה בתנ״ך. זו מילה יחידאית. תמיד שיש מילים יחידאיות, אנחנו בבעיה, כי אנחנו לא יודעים איך לפרש אותם. אז יש פה כמה פירושים. בגדול, רש"י אומר שזה הפרשה והבדלה. אתה הבדלת את הקדוש ברוך הוא מכל האלוהים שיש בשמיים, כן? כל עובדי האלילים עובדים כל מיני עבודות זרות. אתה הבדלת את השם לעבוד רק אותו, והשם הבדיל אותך מכל העמים להיות העם שלו, להיות עם סגולה. כן? והשם ימליך היום להיות לו לעם סגולה, ככה התורה אומרת פה. אז הבדלת, הפרשת. אחרי זה הוא אומר, אולי זה לשון תפארת. כתוב בתהילים, התאמרו כל פועל לאוון. בספר תהילים, דוד המלך כועס. מתגאים כל פועלי אבן, כל האנשים שעושים רעות מתגאים, התאמרו, מתפארים. אז לפי הפירוש הזה, את השם האמרת היום, אתה מתפאר בהשם והשם מתפאר בך. פארו עליי ופארי עליו, כמו שאנחנו אומרים. אז זה עוד פירוש. יש פה כאלה שאומרים שהכי דומה למילולי, האמרת זה מלשון אמירה. אתה אמרת שהשם הוא אלוקיך והשם אמר שאתה העם שלו. מלשון לומר, ככה אבן עזרא אומר. טוב, נמשיך, ואדוני אמירך היום להיות לו לעם סגולה, כאשר דיבר לך וישמור כל מצוותיו, ולתיתך עליון על כל הגויים, כך הוא הבטיח לך, ולתיתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש לאדוני אלוהיך, כאשר דיבר. רביעי, ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור, שמור, זה כמו שמור וזכור, שמור זה עכשיו, בהווה. שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. כן, כמו שאמרתי, עכשיו הוא, משה רבנו סיים את כל המצוות, ולכן הוא עושה פה סיכומים. שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, והקמותה לך אבנים גדולות, וסדתה אותם בסיד. למה אבנים גדולות? כי צריכים לכתוב עליהם את כל התורה, כמו שעוד מעט נראה. האמת שהסיפור עם האבנים הוא סיפור מאוד מסובך. האבנים האלה ש... כי כתוב אחרי זה בספר יהושע, שעם ישראל הקים אבנים, 12 אבנים בתוך הירדן,
אחרי זה המים כיסו אותם, כשעוד לא היה מים בירדן, שהמים הפסיקו. ואחרי זה כתוב שהם לקחו אבנים גם למלון שהם ישנו בו בגלגל. וכמדומני שלא כתוב שהם לקחו את איתם להר גריזים והר עיבל. אבל חז"ל אומרים שהיו שלושה מיני אבנים. חלק הם הקימו על שפת הירדן, חלק בתוך הירדן, וחלק הם לקחו איתם להר גריזים והר עיבל. והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, והקמותה לך אבנים גדולות וסדתה אותם בסיד. כן, הסיד שומר על האבנים, שומר גם על הכתב, שיוכלו לראות את הכתב, אז סדים את זה בסיד, ואז אפשר לכתוב ולראות. וכתבת עליהם את כל דברי התורה הזאת בעובריך, למען אשר תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך ארץ זבת חלב ודבש, כאשר דיברנו אליך אלוהי אבותיך לך. מה זה למען אשר תבוא? אתה תכתוב את כל התורה, ובזכות התורה אתה תבוא אל הארץ. כי הזכות שלנו על ארץ ישראל, והיכולת שלנו להישאר פה בארץ, זה והיה אם שמוע תשמעו, כמו שאנחנו אומרים בקריאת שמע. ולכן, איך שנכנסים לארץ, צריך כאילו לעשות ברית על התורה. ובאמת הם עושים את זה בהר גריזים, אבל יש פה ברית בערבות מואב, הייתה לנו ברית בהר סיני, כן? שמוזכרת בפרשת בחוקותיי, יש לנו ברית בערבות מואב, ויש לנו ברית בכניסה לארץ בהר גריזים, והר עיבל. והיה בעובריכם את הירדן, תקימו את האבנים האלה, אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר עיבל, וסדתה אותם בסיד. ובנית שם מזבח. אז הפרשנים פה אומרים, מה זה את כל דברי התורה? איך אפשר לכתוב את כל התורה על אבנים? ועוד חז"ל אומרים ב-70 לשון. אז אפשר להגיד שחז"ל דיברו באופן עמוק, לא בצורה פשטנית. אבל איך נסביר את זה בפשט? אז הפשטנים פה אומרים, הרס"ג כבר אומר, את כל כללי, את כל דברי התורה הזאת, את כל כללי התורה הזאת. זה בעצם היה מין קיצור של התורה, כמו אולי ספר המצוות לרמב״ם הקצר. משהו מהסוג הזה. ובנית שם מזבח, לאדוני אלוהיך מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל, כמו שהתורה מצווה אותנו כל הזמן. אבנים שלמות תבנית מזבח אדוני אלוהיך, ועלית עליו עולות לאדוני אלוהיך. וזבחת שלמים ואכלת שם, ושמחת לפני אדוני אלוהיך, וכתבת על אבנים את כל דברי התורה הזאת, בהר היטב. התורה חוזרת פה לתאר את הכתיבה של התורה. הדבר המרתק ביותר שאת המזבח הזה בהר עיבל מצא פרופסור אדם זרטל, כמדומני, ועד היום אפשר ללכת לראות את זה, הוא שם, מצא שם ממצאים מדהימים. הרבה עצמות של בהמות טהורות, בניגוד להרבה מזבחות שהיו פה בארץ בזמן האבות, שהיו של עובדי אלילים, ושם נמצאים בהמות לא כשרות, שם נמצאו בהמות כשרות, וגם נמצאו מטבעות שהיו כל מיני חותמות כאלה, שהיו מקובלות רק במצרים. אז דבר מרתק, העם ישראל יוצא ממצרים, נכנס לארץ, יש לו את החותמות עוד ממצרים, ואת כל זה מצאנו, ואפשר ללכת לראות את זה היום. וידבר משה והכהנים הלווים אל כל ישראל לאמור, הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם, לאדוני אלוהיך, ושמעת בקול אדוני אלוהיך, ועשית את מצוותיו ואת חוקיו, אשר אנוכי מצווך היום. אז הסכת, המילה הסכת זה גם מילה שאין לה עוד מקור בתורה, זה גם מילה יחידאית. הסכת, התרגום פה אומר ציית, כאילו תקבל. הסכת ושמע ישראל, מה זה נהיית לעם לאדוני אלוהיך? כשאתה עובר את הברית, את הברית של התורה, אתה הופך להיות עם. כן, גם על זה רש"י אומר, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. ושמעת בקול אדוני אלוהיך ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום. חמישי, ויצב משה את העם ביום לאמור, אלי יעמדו לברך את העם על הר גריזים. עכשיו מתארים פה את מעמד הברכה והקללה בהר גריזים והר עיבל, מה שבאמת קרה בספר יהושע. ויצב משה את העם ביום לאמור, אלי יעמדו לברך את העם על הר גריזים בעובריכם את הירדן, שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין. מה משותף לששת השבטים שעומדים על הר גריזים? שכולם הם בני האימהות ולא בני השפחות. כן? שמעון, לוי, יהודה, יששכר, יוסף ובנימין. בני האימהות, לאה ורחל. בצד השני של הכללה יש את כל בני השפחות, אבל זה לא מספיק, כי צריך שישה, ויש לנו ארבעה בני שפחות. נוספו אליהם ראובן וזבולון, שזה בעצם בגלל שללאה היו הרבה בנים, אומר רבי בן עזרא. אז הבן הגדול ראובן והבן הקטן יצטרף לשפחות, להשלים להם את הפער. קחו את הגדול והקטן. יכול להיות לא יכול להיות, בטוח שבעומק יש פה עוד הרבה הרבה דברים, אבל מעמד הברכה בכלל התבצע לפי הגמרא, ששישה שבטים אומרים על הר גריזים, ושישה שבטים על הר עיבל, והכהנים והלווים והארון באמצע, בשכם, איפה שהיום שכם. ואת כל הכללות הם פתחו בברוך.
כן, נגיד הקללה הראשונה, ארור האיש אשר עשה פסל ומסכה, אז אמרו ברוך האיש אשר עשה פסל ומסכה, והם אמרו את זה לכיוון הר גריזים, וכולם אמרו אמן. ככה את כל הארורים בברוך, ואחרי זה הם פנו לכיוון הר עיבל, ואמרו את כל הארורים בצורה של ארור. ויצא משה ביום לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים, ברוכים את הירדן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר ויוסף ובנימין. ואלה יעמדו על הקללה בהר עיבל, ראובן, גד ואשר, זבולון, דן ונפתלי. וענו הלויים ואמרו אל כל איש ישראל, קול רם. מזכיר את וענית ואמרת. וענו הלויים, ועל זה כתוב פה קול רם. מפה חז"ל למדו שוענית ואמרת במקרא ביקורים זה בקול רם. מה משותף לכל הארורים האלה? יש לנו את עשרת הדיברות בתורה, יש לנו כל מיני פרשיות ידועות. מה זה הארורים האלה? אז האבן עזרא, הרשב"ם, הפשטנים פה מסבירים שכל הארורים האלה זה דברים שאדם נוהג לעשות בסתר. כאילו התורה פה אומרת, יוצאת נגד האנשים שמתנהגים כאילו הם בסדר, ומאחורי הגב הם תוקעים סכין. חוץ משני דברים, יש פה עבודה זרה ומכה רעהו, שזה שני דברים שגם עושים בגלוי, אז עליהם באמת נאמר בפירוש בסתר. על כל הארורים פה לא כתוב בסתר, כי את הדברים האלה עושים בסתר, לא צריך להגיד שזה בסתר. חוץ מהדברים שאותם עושים כן בגלוי ועליהם נאמר בסתר, אבל המשותף להכל שזה בסתר. ארור האיש אשר עשה פסל מסכה, זה עבודה זרה. תובעת מהם עשה ידי חרש, כאילו אומן שעשה לו את הפסל מסכה ושם בסתר, וענו חולם ואמרו אמן, פה כתוב בסתר, כי יש כאלה שעושים את זה גם בגלוי. אז אנחנו מקללים את מי שעושה עבודה זרה בסתר, בגלוי כבר יטפלו בך. אתה עושה בסתר ואתה מתנהג טוב, אז אתה ארור. ארור מקלה אבי ואמו, מקלה זה לא מקלל אלא מזלזל. יקלה, אומר התרגום, כן, זה יזלזל. ככה גם הרס"ג אומר וכל הפשטנים. ארור מקלה אבי ואמו ואמר כולם אמן. מה זה מקלה אבי ואמו? מתי עושים את זה בבית, בלי שאף אחד שומע? זה לא נעים, לא עושים מריבות מחוץ לבית. זה גם סתר. ארור משיג גבול רעהו, ואמר כולם אמן. גם זה, כשבן אדם קם בלילה, דוחף את הגדר של החבר שלו כמה מטר ומרוויח לגינה שלו. ארור משגיע עיוור בדרך, זה גם סתר, העיוור לא רואה אותך. ואמר כולם אמן. ארור מתי משפט, גר יתום ואלמנה, ואמר כולם אמן. גר יתום ואלמנה, אין מי שיעזור להם. מסכנים. כן, והשופט מכסה את זה בכל מיני משפטים יפים, אבל בסוף אתה דופק אותם, ובסתר אז אתה ארור. ארור שוכב עם אשת אביו, גם זה בסתר, כי גילה כנף אביו ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם כל בהמה, גם זה עושים בסתר, ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם אחותו, זה גם משהו משפחתי, ביתי, בת אביו ובת אמו, ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם חותנתו, ואמר כל העם אמן. ארור מכה רעהו בסתר, אז זהו מרביץ לו, ואז יוצא ואומר, כאילו, איך אומרים, מתחבא ולא מגלה לאף אחד. חז"ל אומרים שמכה רעהו בסתר זה לשון הרע. זאת אומרת, זה לא פיזי, אלא אפשר לדבר לשון הרע ורכילות ולהקות הרבה יותר חזק מאשר מכות. גם התוצאות יהיו הרבה יותר רעות. ארור מכה רעהו בסתר ואמר כל העם אמן. ארור לוקח שוחד, להקות נפש דם נקי, גם זה בסתר, כל אדם לוקח שוחד ומעיד עדות שקר לחברו. ואמר כל העם אמן. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. אומרים חז"ל פה שכאן משה רבנו כלל את כל התורה בארור. זאת אומרת, יש לנו ארורים ספציפיים, אבל יש ארור אחד כללי, אז לכל התורה. ומי שעובר על דברי תורה, חלילה, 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 יש לו את הארור הזה. הפשטנים, הרשב"ם פה אומר, ארור אשר לא יקים את כל דברי התורה הזאת, זה עוד ארור אחד על כל עבירות שבסתר. זאת אומרת, זה לא על כל התורה, אלא כמו שעכשיו פירטתי לך כל מיני עבירות שבסתר, אז אני אומר ארור אחד כללי על עוד כל מיני דברים שאנשים עושים בסתר ואף אחד לא יודע עליהם. קיצור, לפי הרשב"ם פה, משה רבנו עומד, ובעצם לפני הכניסה לארץ אומר ארור על כל מיני אנשים שעשו בסתר. יכול להיות שבמדבר הם היו ביחד, הכל היה גלוי, הכל היה צפוי, אבל כשנכנסים לארץ וכל אחד בנחלתו, אז אפשר מאחורי הגב לעשות כל מיני דברים, ואז כל עם ישראל ידפק מזה. והרמה רוחנית תרד, כן, דומה לאחן. מעניין, עשו את הארורים לפני הכניסה לארץ, ואז החטא, אולי הראשון בכניסה לארץ, זה אחן שלוקח בסתר ומחביא כל מיני דברים. והיה אם שמוע תשמע בכל, פה מתחילים הקללות והברכות, זה קצת מזכיר את הברכה והגריזים והריבה לברכה והקללה. דומה לפרשת ראה, ראה נותן לפניכם עם הברכה וקללה.
זה מאוד מזכיר את פרשת בחוקותיי, שזה עוד פעם ברית. תמיד שיש לנו ברית על התורה, גם בהר סיני, גם בערבות מואב, אז יש כאילו פרשת קללות וברכות. זה פרק כ"ח מתחיל כאן. והיה אם שמר תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור ולעשות כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך אדוני אליך עליון על כל גוי הארץ. תשלוט פה בארץ, כמו שאתה אמור להיות. נכון, אמרנו, השם האמירך היום, להיות לו לעם סגולה, ולתיתך עליון על כל הגויים, נכון? אז אתה תהיה באמת עליון. ונתנך אדוני עליון, אלוהיך עליון על כל גוי הארץ. ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך, הברכות ירדפו אחריך. כבר אדם יש לו יותר מדי, הוא כבר לא רוצה, לא, הברכות ירדפו אחריך. כי תשמע בקול אדוני אלוהיך. מתי זה יקרה? כאשר, כי זה פה לא כי של סיבה, אלא כאשר תשמע בקול אדוני אלוהיך. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, גם בעסקים שלך בעיר וגם בשדה, אתה תהיה ברוך. ברוך פרי בטנך, שזה הילדים, ופרי אדמתך, שזה הפרנסה, ופרי ואמתך, שגר על אפיך והשטרות צונך. הוולדות שהבהמה משגרת ממאיה גם יתברכו, וגם השטרות צונך. השטרות צונך זה עדרי צונך, אומר פה התרגום. וחז"ל אומרים שהם נקראים השטרות כי זה היה החוזק של האדם, כמו השטרות קרניים. פעם בזמנה מי שהיה לו עדר צון, זה היה החוזק שלו, זה היה החיסכון שלו. זאת הייתה עוצמה כלכלית. ברוך תנאך ומשארתך. תנאך זה סל. ולקח הכהן התנא מידיך, ראינו בביקורים. ברוך תנאך. אז מה זה לברך את הסל? הכוונה זה ביטוי למה שיש בסל. ובאמת יש כאלה מסבירים שזה פירות. זאת אומרת שכינו את הפירות בלשון סל, כן? כי הם שמים אותם בסל. ומשארתך זה גם סוג של כלי. יש כאלה שאומרים פה שתנאך זה דברים לחים שאתה שם בכלים, ומשארתך זה דברים יבשים כמו קמח וקטניות, כן, דברים רטובים זה שמן ויין. ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. זה מקביל לברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, בחוץ ובפנים. שישי, ייתן אדוני את אויביך הקמים עליך ניגפים לפניך. אם יהיו אויבים שבאים להילחם איתך, הם יהיו ניגפים לפניך, יברחו. ברגע שאתה מנצח, אז האויבים בורחים. בדרך אחד יצאו אליך, הם יצאו מסודר למלחמה, אבל מה קורה למי שמפסיד במלחמה? הוא מתחיל לברוח לכל עבר. אין כבר פיקוד או הנהגה או משהו מסודר, אז לכן בשבעה דרכים ינוסו לפניך. יצב אדוני איתך את הברכה, השם יצווה לך ברכה, באסמך, כן? באסם זה איפה שיש את התבועה, ובכל משלח ידיך, כל מה שאתה עושה, וברכה בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך אדוני לו לעם קדוש, כאשר נשבע לך כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך, כאשר תשמור. כל זה, כל הברכות האלה יקרו, תורה כל הזמן מדגישה, כאשר תשמור את מצוות אדוני אלוהיך, והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך, ויראו ממך. מעניין, העוצמה שלנו לתתך עליון על כל הגויים, העוצמה שלנו על הגויים זה לא עוצמה צבאית, כלכלית, מדינית, לא יודע מה. העוצמה שלנו על הגויים היא בעקבות עם סגולה, בעקבות התורה. אז ברגע ששומרים את התורה, אז וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, וכאשר שלא חלילה, אז ההפך. והותירך אדוני לטובה בפרי ויתנך ופרי ומתך ופרי אדמתך. הותירך זה יותר, ניתן עליך תוספת, אומרים פה הפרשנים. על האדמה שנשבע אדוני לאבותיך לתת לך, יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים. לתת מטר ארצך ביתו לברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה. אתה תהיה כל כך עשיר שתוכל להלוות, לא תצטרך ללוות. ונדנך אדוני לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך, כל הזמן מודגש, כי תשמע, כן? כל זה רק אם תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות. ולא תסור מכל הדברים האלה, מכל הדברים, סליחה, אשר אנוכי מצווה אתכם היום ימין ושמאל, ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. זאת אומרת, זה יקרה כי תשמע למצוות אדוני אלוהיך, וזה יקרה כשלא תסור מכל הדברים אשר אנחנו יכולים לצוות אתכם מימין ושמאל, ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדה. עשה ולא תעשה. כשתשמור את המצוות ותתרחק מהעבירות שבראשם העבודה הזרה. עכשיו אנחנו עוברים לפסוקים הפחות נעימים, שעליהם נאמר לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל. ונראה לי שבהיסטוריה הארוכה של עם ישראל כבר קיבלנו לצערנו הרב את כל מה שכתוב כאן, אם לא בכל ההיסטוריה הארוכה, אז ב-60-70 שנה האחרונות בשואה.
כבר יצאנו ידי חובת כל האיסורים הנוראים האלה. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור ולעשות כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך. כן, זה, יש פה ממש פסוקים הפוכים מהברכות. קודם דיברנו על הברכה שמשיגה אותך. ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, העסקים בעיר והעסקים בשדה. ארור תנאך ומשארתך, שזה הסל, סוגי סלים של יבש, שלך. ארור פרי ויתנך ופרי אדמתך, שגר על אפיך ואשתרות צונך. עד כאן זה ממש מקביל אחד לאחד, רק ברע. ארור אתה בבואך וארור אתה בצאתך. ישלח אדוני בך את המערה. מערה זה חיסרון. כן, הוא התחיל להחסיר לך דברים. את המערה, את המאומה, את המגערת שגוערים בך. בכל משלחתך אשר תעשה, עד ישמדך ועד אבותך מהר מפני רוע מעלליך אשר עזבתני. כל הזמן אמרנו קודם, כי תשמור את כל דברי התורה, כי תשמור. אז פה, למה יש את הכללות? אשר עזבתני. זה הפוך מכי תשמור. ידבק אדוני בך את הדבר. כן, מחלת דבר, זה אחד ממכות מצרים. התקלותו אותך מעל האדמה אשר אתה ושמה לרשתה. יקחה אדוני בשחפת ובקדחת, כל מיני מחלות של חום פנימי. ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון ובירקון. חרב זה הרג. שחפת, קדחת, דלקת, חרחור, זה כל מיני מחלות של חום פנימי, עם כל מיני פצעים לא עלינו. וחרב, ברור מה זה. שידפון וירקון זה מחלות שהתבואה מתייבשת ומרכיבה. ורדפוך עד עובדך, והיו שמך של ראשך נחושת, וארץ אשר תחתיך ברזל. רש"י פה מאיר שבפרשת בחוקותיי, זה כללות שהקדוש ברוך הוא אמר. כן, כאן כל הזמן ייתן השם, יקחה השם. זה משה רבנו מדבר. אז משה רבנו עשה לנו ג'סטה, במרכאות. עשה לנו פרוטקציה. הברזל, הוא לא מוציא שום נוזל, והנחושת כן. אז היו שמך אשר לראשך נחושת. אז השמיים לא הורידו גשם, אבל נחושת היא מורידה קצת, קצת גשם כן יהיה. וארץ אשר תחתיך ברזל, ברזל הוא לא מוציא כלום, אז הארץ לא תרכיב. אבל הקדוש ברוך הוא אמר הפוך בחוקותיי. שהשמיים יהיו כמו ברזל ולא יוציאו כלום, והארץ תהיה נחושת והיא תוציא לחלוחית, ואז גם הקצת תבואה שתגדל, תרכב, תרכיב. ייתן עוד נעת מטר עציך אבק ואפר. אז יש כאלה מסבירים שלא יהיה מטר. במקום מטר, ירד עלינו מהשמיים אבק ואפר. יש כאלה לפעמים תקופות שבהחלפת של העונות, לפני פסח תמיד, כשמנקים את החלון הזה, מגיע מין אבק צהוב כזה, כל מיני איזה אביך כזה. אז יש כאלה שמסבירים, במקום מטר ירד אבק ואפר. אבל רש"י אומר, לא, ירד מטר, אבל אחרי זה תבוא רוח, ירד מטר קצת, לא הרבה, לא מטר שמספיק להרטיב ולנקות את כל האוויר, ירד קצת גשם, ואז הפירות וכל העלים וכל העצים קצת נרטבים, ואז הקדוש ברוך הוא מביא רוח עם אבק, וביחד האבק והקצת מים מרכיב את הפירות. ייתן עוד את מתחילת צריך אבק ואפר מן השמיים ירד עליך, תשמדך, יתנך אדוני ניגף לפני אויביך, אתה תברח מהם. עכשיו, בדיוק הפוך מקודם, בדרך אחת תצא אליו, כי תבוא למלחמה בדרך אחת, מסודר עם המפקד, ובשבעת דרכים תנוס לפניו. והיית לזעבה לכל ממלכות הארץ. מה זה זעבה? זיה. זה זעזוע. כל מי שיסתכל עליך יזוע בחוסר נוחות, מרוב לראות את הצרות שלך. והייתה נבלתך, כן? נסים לחשוב על השואה חלילה. אז זה ממש אחד לאחד. והייתה נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ ואין מחריד. זאת אומרת, לא רק שאתם נהרגים ואתם חס וחלילה מאכל לעוף השמיים, גם אין מי שיעיף את עופות השמיים מהגופות. זאת אומרת, כולם מתים. אין אף אחד שיבריח את הנבלות האלה, את העופות האלה שבאים לאכול את הנבלות. יקחה אדוני בשכין מצרים. ובתחורים, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא מפחיד אותם עם המצרים, כי הם מאוד פחדו מהם שהם היו במצרים. יקחה אדוני בשכין מצרים, שכין זה חולי עוד פעם של חימום כזה. ובתחורים, ובגרב ובחרס, כל מיני סוגי מחלות חום פנימיות, אשר לא תוכל לרפא. יקחה אדוני בשיגעון, עכשיו זה כבר נפשי, ובעיוורון, ובתמהון לבב, ממש מחלות נפש. והיית ממשש בצהריים כאשר ממשש העיוור באפלה. אתה לא יודע, אתה לא יודע לאן ללכת, אתה לא יודע מה לעשות. זה משל. ולא תצליח את דרכיך, אתה לא מצליח. אתה מתגשש באפלה ולא מצליח. והיית אך עשוק וגזול, עושקים אותך. לעשוק זה לא לשלם שכר שכיר, כן, בכל הגלות. וגזול שממש גונבים ממך, ואין מושיע. זה לא כמו היום, שלפעמים יש צרות, אבל אפשר לקרוא למשטרה, לצבא, יש לנו מדינה. שם אין מי שיושיע, כמו שאנחנו יודעים בהיסטוריה.
כל עם שנלחם עם העם האחר, תמיד היהודים סבלו, מכאן, מימין, משמאל, תמיד עשו להם פוגרומים. ולא היה את מי להאשים ולא היה למי להתלונן. אישה תארס ואיש אחר ישכבנה, בית תבנה ולא תשב בו, כרם תיטה ולא תחללנו. בדיוק אורחי, אלה שחוזרים מאורחי המלחמה, שראינו בפרשת כי תצא, הם חוזרים כדי שלא יקרו הדברים האלה, וזה בדיוק מה שיקרה חלילה. שורך תבוח לעיניך, אין לך פרנסה, ולא תאכל מנוחה, מורך גזום מפניך ולא ישוב לך. צונך נתונות לאויביך ואין לך מושיע. דיברנו קודם על השטרות צונך ועל כל מיני עושר ונכסים, פה זה לא יהיה. בניך ובנותיך נתונים לעם אחר ועיניך רואות, וחלות עליהם כל היום. חלות זה כמו כלות הנפש, אתה משתוקק וזה בלתי אפשרי וזה לא מגיע. ואין לאל ידיך, אין לך שום כוח לפעול. פרי אדמתך וכל יגיעך, כל היגיעה שלך, העמל שלך, יאכל עם אשר לא ידעת. והיית רק עשוק, כמו שאמרנו קודם, שעושקים אותך מהפרנסה שלך, ורצות שבור כל הימים. על רצות אומר התרגום פה רעוע. והיית משוגע, עוד פעם, זה מגיע למחלה נפשית, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. יקחדנה בשכין רע על הברכיים ועל השוקיים שלא תוכל לרפא, מכף רגליך ועד קודקודיך, היו לך אדוני תוכל ואת מלכיך אשר תקים עליך, אל גוי, אשר לא ידעת אתה ואבותיך. הרמב"ן פה מנסה למצוא מתי זה בדיוק היה בהיסטוריה, עם רומי, הוא מעריך פה מאוד, ועבדת שם אלוהים אחרים, עץ ואבן. ברגע שיורדים לגלות, אז מתחילים לעבוד עבודה זרה, כי אתה הופך להיות עבד לגויים שעובדים עבודה זרה, ואתה עובד שם. והיית לשמה, מלשון שממה, או מלשון תימהון. כן, רש"י אומר שזה תימהון. כל הרואה אותך ישום עליך. מתפלא, איך זה יכול להיות? והיית לשמה למשל, תהפוך להיות משל לדברים רעים. כשמישהו ירצה להגיד, אתה יודע איזה רע יכול להיות, הוא ידגים את זה חלילה. בנו, חלילה. והיית לשמה למשל ולשנינה. שנינה זה מלשון שינון. כולם ידברו עליך. בכל העיתונות, בכל הכתבות, בכל הדברים הכי... זה כי מרוב שיהיה לך צרות. בכל העמים שנהג חד ושמה, זרע רב תוציא השדה. אתה תשקיע הרבה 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 כסף, אתה מוציא הרבה זרע, ומעט יסוף, כי יחסלנו הרבה. הרבה יחסל את זה. כרמים תיטה ועבדת, תשקיע, ויין לא תשתה ולא תאגור, כי תאכלנו התולעת. זיתים יהיו לך בכל גבוליך, ושמן לא תסור, כי ישל זיתך. אתה כאילו משקיע ולא מקבל. ישל זה אינשור. יש פה דגש בשין, זה אינשל זיתך. בנים ובנות הוליד, ולא יהיו לך, כי ילכו בשבי, כל עצך, זה גם, אתה משקיע ולא מקבל את הפירות, לא מקבל את הילדים. כל עצך ופרי אדמתך יירש הצל הצל. יירש, יש פה שני פירושים, או מלשון ירושה, הצלצל זה סוג של הרבה. הצלצל ייקח את זה ירושה לעצמו, הוא יאכל את העצים, את הפירות. יש כאלה מפרשים, יירש זה מלשון רש, אני. רש זה אני. יירש הצלצל, הצלצל, הרבה, יהפוך את העצים להיות עניים, כי הם יאכלו את הפירות. הם יהיו עניים מפירות. הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. קודם אמרנו, והיית עליון לכל גוי הארץ. עכשיו אתה תהיה למטה, כן? למעלה למטה פה זה משל. הוא ילבך ואתה לא תלבן, הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב. ובא הולך כל הכללות האלה, רודפוך והשיגוך. כמו הברכות שמשיגות. חלילה, גם ההפך יכול להיות. עד ישמדך, עד ישמדך, כי לא שמעת בכל אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך כל הזמן. יהיה לך טוב כי תשמור את מצוות, ויהיה לך רע אם לא תשמור. והיו בך לאות ולמופת ובזרחת עולם. תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. יש כאלה מסבירים, כל הדברים האלה זה בגלל שלא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. זה מתחיל מלא לעבוד בשמחה, וזה נגמר בלא לעבוד בכלל. כשלא עובדים בשמחה, אז בסוף לא עובדים. ועבדת אויביך אשר שלחנו אדוני בך, במקום לעבוד את השם, הוא מתחיל לעבוד את הגויים, ברעב, צמא, בעירום, בחוסר כל, נתן עול ברזל על צוואריך עד ישמידו אותך, יישא אדוני אליך גוי מרחוק. קודם אמרנו, יולך השם אותך ואת מלכך אל גוי, עכשיו גוי יבוא אליך. יישא אדוני אליך גוי מרחוק, מקצה הארץ. כן, זה היה תקופה כזאת של גלות, חזרו, עכשיו עוד פעם. יישא אדוני אליך גוי מרחוק, מקצה הארץ, כאשר ידי הנשר, גוי אשר לא תשמע לשונו, מה הכללה בזה? מה הכללה בזה, גוי אשר לא תשמע? לא תשמע זה לא תבין, כן, לא תדע לדבר איתו. מה הכללה בזה? כשיש לך גוי שאתה יודע את לשונו, אתה יכול לשכנע אותו, לדבר איתו, אתה מבין את התרבות שלו, איך לשחד אותו, ואם אתה לא יודע את לשונו, אין לך מה לעשות, אין לך סיכוי. גוי עז פנים, אשר לא יישא פנים לזקן, לא רק שאתה לא תדע לדבר איתו, גם הוא מעצמו, הוא מאוד עז, הוא מאוד לא רחמן. אשר לא יישא פנים לזקן ונער לא יכול, ואכל פרי ומתך ופרי אדמתך, הגוי הזה.
עד ישמדך, אשר לא ישיר לך דגן תירוש ויצר שגר על אפיך ושתרות עונך עד עבידו אותך. ויצר לך בכל שעריך אדרת את חומותיך הגבוהות והבצורות. רדת זה מלשון רידוי. עד שהוא יכבוש. לא רדת, מלשון לרדת. אדרת עד שהוא ירדה בחומותיך הגבוהות והבצורות, אשר אתה בוטח בהם בכל ארציך, ויצר לך בכל שעריך בכל ארציך אשר אדוני אלוהיך נותן לך. ואכלת פרי בטנך, זה הכללה הכי רעה שיכולה להיות. מוזכר בנביא שזה היה. ואכלת פרי בטנך, בשר בניך ובנותיך אשר נתן לך אדוני אלוהיך במצור ומצוק, אשר יציק לך אויביך. האיש ערך בך וענוג מאוד. אדם מאוד מאוד מפונק, מאוד הסטניסט, תראה אינו באחיו ושאת חיקו ויתר בניו אשר יותיר. האדם המפונק, הזה שתמיד הסטניסט כזה, הוא יהפוך להיות כזה אכזרי, שהוא אוכל את בניו ובנותיו ואפילו לא מוכן לתת לאחרים לאכול מזה. האיש ערך בך וענוג מאוד, תראה אינו באחיו. תראה אינו לא לתת להם לאכול גם, אי אפשר להגיד את זה אפילו. תראה אינו באחיו ושאת חיקו ביתר בניו אשר יותיר, מיתת, מה תראה אינו? תראה אינו מיתת לאחד מהם בשר בניו אשר אוכל בלי שיר לו קול. מצור מצוק אשר ציק לך, או יבחה בכל שעריך, הרקה בך, אותו דבר. כמו הרך בך וענוג, הרקה בך וענוגה. אשר לא נסתח אף רגלה הצגע לארץ, מתענג אומר לך, אישה כזאת עדינה שלא יכולה אפילו ללכת יחפה, פעם היו הולכים יחפים. אז היא כל כך עדינה שלא יכולה אפילו ללכת יחפה, מה יקרה איתה? תראה עינה באיש חיקה ובני אביתה, ושלייתה יוצאת מבין רגליה, בילדים שלה, התינוקות, ולבני אשר תלד כי תאכלם בחוסר כל בסתר. היא כל כך רעה להם שאוכלת אותם. מצור מצוק אשר יציק לך אויבך בשעריך. כל זה יקרה אם לא תשמור לעשות כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה. ליראה את השם הנכבד והנורא הזה, את אדוני אלוהיך. ויפלא אדוני את מכותך. יפלא זה מלשון כמו פלא. דבר מכוסה, דבר לא מובן, דבר לא הגיוני. ויפלא השם את מכותך ואת מכות זרעיך. מכות גדולות ונאמנות וחולאים רעים ונאמנים. והשיב בך את כל מדווה מצרים אשר יגורת מפניהם. אתה כל כך פחדת במצרים, כן, ולכן עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד לך, ביציאת מצרים, כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אז בזה הוא מפחיד אותם גם. כל מדווה מצרים אשר יגור אותם מפניהם ודבקו בך. גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת, יעלם אדוני עליך עד ישמדך. זאת אומרת, לא רק הדברים הכתובים, גם הדברים שאפילו לא כתובים. ונשארתם במתי מעט, תחת אשר איתם כחובה שם לרוב. במקום, תחת זה בתחליף ל, ונשארתם במתי מעט, תחת זה, במקום אשר איתם ככוכבי השמיים לרוב, הייתם אמורים להיות ככוכבי השמיים, עכשיו תהיו מתי מעט. למה? כי לא שמעת בכל אדוני אליך. והיה כאשר סס אדוני, פסוק קשה, והיה כאשר סס אדוני אליכם להיטיב אתכם ולהרבות אתכם, כמו שהוא שמח לעשות לכם טוב, כן יסיס אדוני אליכם להעביד אתכם ולהשמיד אתכם. נשמע לא הגיוני. מורה נותן תשופה לתלמיד שלו, הוא שמח, הגיוני. כשהוא נותן עונש, הוא שמח. הוא יודע שצריך לפעמים. חייבים, אין ברירה, אבל הוא שמח בזה. אז חז"ל אומרים, והיה כאשר סס השם להיטיב אתכם, כן יסיס השם אליכם, הוא לא סס, הוא יסיס. הוא לוקח גויים ומסיס אותם עלינו, זאת אומרת הוא משתמש בגויים ככלי נגדנו. וניסחתם מעל האדמה, ניסחתם אומר התרגום, תטלטלון. בית גאים יסח השם, מביא פה רש"י. שזה בעצם לגלות. כן, וניסחתם מעל האדמה, אתם תגלו, תטלטלו מעל האדמה שרטבה שמה לרשתה. באתם לרשתה ובסוף תגלו. ופיצחה אדוני עליך בכל העמים, זה הגלות, מקצה ארץ ועד קצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים, אשר לא ידעת, כן, התרגום פה אומר שאתה מעלה להם מס, אתה צריך לשלם מיסים, והמיסים שלך הולכים לעבודה זרה. בעומק מסבירים פה המקובלים שכשאתה נמצא בגלות אז אתה כאילו עובד עבודה זרה, כי אתה תחת ממשלת העבודה זרה. ובגויים ההם, זה לא שתגלה ועכשיו יהיה לך טוב, תקבל גרין קארד. לא, ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגליך, ונתנו אליך שם לב רגז, כל הזמן עצבני וחיליון עיניים. אמרנו שחס ושלום לוקחים את הבנים והבנות ועיניך חלות עליהם כל היום, אתה מצפה כל הזמן, אבל אתה לא מצליח. וחיליון העיניים ודעבון נפש, צער. והיו חייך תלויים לך מנגד. אתה לא יודע מתי תמות. כל כך פשט, כל כך עברנו את זה. ופחתה לילה ויומם ולא תאמין בחייך. בבוקר תאמר מיתן ערב.
ובערב תאמר מיתן בוקר. אז כולם מכירים את רש"י, הפשטנים אומרים כאן כפשוטו. בבוקר תאמר מי ייתן הערב הבא, אני כבר רוצה להגיע לערב, אני רוצה לגמור את היום, ובערב תאמר יאללה, אני כבר רוצה להגיע לבוקר. אין לך שום תקווה. אתה כאילו כל הזמן מחכה לדבר הבא. אדם חולה, ביום אומר יאללה שיגיע הלילה אני ארדם. בלילה אומר שיגיע היום. אבל רש"י אומר שלא בבוקר תאמר מי ייתן הערב הבא, ובערב תאמר מי ייתן הבוקר הבא, אלא זה הולך אחורה. בבוקר תאמר, כשאתה מגיע לבוקר אתה אומר וואי, הלוואי שאני אחזור אחורה אתמול. כלומר, המצב הולך ומדרדר כל הזמן. אז בבוקר אתה אומר וואי, אני כבר מתגעגע לאתמול. ובערב הבא תגיד מי ייתן בוקר, הבוקר הקודם, אני כבר מתגעגע לבוקר. בבוקר התגעגעת לערב של אתמול, ובערב אתה כבר מתגעגע לבוקר. כמו שאומרים היום, כשנותנים עונש אתה תתגעגע עוד. אתה נותן לו עונש קטן, אתה עוד תתגעגע לעונש הזה, הולך להיות לך כאילו עונש יותר גדול. בבוקר תאמר מיתן ערב, ובערב תאמר מיתן בוקר, מפחד לבבך אשר תפחד וממראה עיניך אשר תראה, ושיבך אדוני אלוהיך, ושיבך אדוני מצרים בעוניות, בדרך שאמרתי לך לא תוסיף עוד לראותיו, התמכרתם שם לאויבים, שם לאויביך, לעבדים ושחות ואין קונה. מה זה וישיבך שם מצרים? אף פעם לא גלינו למצרים. מה זה ההבטחה הזאת? ועוד בעוניות? אפשר לנסוע בעונייה למצרים, כן? אבל זה לא כל כך יעיל, אפשר גם דרך ה... אז הרס"ג פה אומר משהו מדהים, ושפחה שם מצרים, ושפחה שם למצב שהיית בו במצרים. זאת אומרת, ושפחה שם למצרים זה לא גיאוגרפי, אלא זה למצב שהיית בו במצרים. זה כאילו להגיד, אני אחזיר אותך להיות עבד, אבל זה יהיה בכל מקום אחר בעולם. ושפחה דוי מצרים באוניות, רק המילה אוניות פה קצת מסתבכת מזה. כנראה הרס"ג פה מזהיר באוניות, זה לא אונייה בים, אלא זה כמו ענינות, זה צער, עצב. ושבחה אדוני מצרים באוניות, בדרך שאמרתי לך לא תוסיף עוד לראותיו, התמכרתם שם לאויביך. כן, ודאי שהפשט, זה לא כמו הרס"ג, אוניות זה כאילו, שוב, מצרים באונייה. פה אבן עזרא אומר ועוד. והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשחות ואין קונה. וואו, המצב הכי קשה. רוצים למכור אותך לעבד ואף אחד לא קונה, מרוב שכל כך יש הרבה עבדים והמחיר הוא כזה זול. אלה, אנחנו מסיימים את הצרות האלה ונגיד שבעזרת השם לא יהיה יותר ועם ישראל יראה רק שים שלום, טובה וברכה. אלה דברי הברית אשר ציווה אדוני את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר כרת איתם בחורב. אמרנו, הייתה ברית בחורב בהר סיני שנאמרה בפרשת בחוקותיי, ויש עכשיו ברית בערבות מואב, ובעזרת השם תהיה ברית גם בארץ. בהר גריזים והר עיבל, כמו שהוזכר פה בפרשה. שביעי. ויקרא משה לכל ישראל ואומר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה אדוני לעיניכם בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. זה מוזכר הרבה פעמים. גם במקרא ביכורים אנחנו מזכירים את הסיפור של מצרים. המסות הגדולות, הניסים הגדולים אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים ההם, ולא נתן לכם לב לדעת, ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, רק היום אתם מבינים. למה רק היום אתם מבינים? אז חז"ל אומרים שעבר 40 שנה, ואין אדם עומד על דעת רבו עד שעובר 40 שנה. עכשיו אתם מבינים מה אני אומר לכם כל הזמן. אבל רש"י פה אומר דבר מדהים. שמעתי, הוא אומר. כן, יש לזה קצת רמז במדרש, בדברים זוטה, בילקוט שמעוני. מה זה היום ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה? זאת אומרת, היום הזה כן נפתח לך הלב. מה קרה? אז הוא מחזל שמשה רבנו רצה לתת ספר תורה אחד רק לשבט לוי. ואז באו אליו כולם ואומרים לו, עם ישראל, מה קרה? מה אנחנו, רק שבט לוי היה בהר סיני, גם אנחנו היינו רוצים ספר תורה. ואז משה רבנו אומר, היום הזה נהיית לעם, כשאתה רוצה את התורה מעצמך, זה יסוד גדול בחינוך, אתה רואה שהאדם, התלמיד רוצה משהו מעצמו, לא שאתה מנסה כל הזמן לדחוף לו, זה סימן גדול בחינוך. ולא נתן לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, והולך אתכם 40 שנה במדבר, ולא בלוס על מותיכם מעליכם, ונענך לא בלטה מעל רגליך. משה רבנו חוזר לניסים שנעשו במדבר, וזו הסיבה שאנחנו צריכים לשמור את התורה, תראה איך הוא דאג לכם. לחם לא אכלתם, ויין ושיכר לא שתיתם, כי לא הייתם צריכים, היה לכם מן. למען תדעו כי אני אדוני אלוהיכם. אתם עכשיו נכנסים לארץ, תגדלו פירות. תחשבו שזה אתם, לא, תזכרו מי נתן לך את הכל. ותבואו אל המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון ואוג מלך בשן לקראתנו למלחמה ונקם. הניסים לא נגמרו במצרים, היה פה אוג וסיחון שניצחנו אותם. וניקח את ארצם וניתן לנחלה לראובני ולגדי ולחצי שבט המנשי. ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשו. תשכילו זה תצליחו. ויהי דוד
משכיל לכל דרכיו, נכון? ככה כתוב, משכיל זה מצליח. בסדר, אז אם תשמרו את דברי הברית הזאת שנחרטה איתכם פה בערבות מואב, אתם בעזרת השם תצליחו. בעזרת השם יזכה רק לברכות, וחלילה חלילה, לא ההפך. שבת שלום לכולם, ובשורות טובות, שנה טובה, כתובה וחתימה טובה.